איזה יום יפה היום, בוא נלך לים. אנחנו צריכים ללכת למדוד את גובה הגלים. לפתח ונדני רופ, למדוד את גובה הגלים, יומם. למדוד גלים, למדוד גלים, איפה נמדוד גלים? קדימה, רוץ אחריי, רוץ אחריי לים, למדוד גלים, למדוד גלים. אני בא, אני בא, הולכים למדוד גלים. פינוקיו, אתה צריך ללכת לעזור לדני רופ, למדוד את גובה הגלים. אתה צריך לעשות את זה. כן, יונית לוי, אנחנו נעשה את זה. אנחנו הולכים למדוד את גובה הגלים. קדימה, יונית, קדימה, קדימה. קדימה, יונית, קדימה. הגלים גבוהים. איזה פחד, הגלים מאוד גבוהים. בוא נברח הביתה, שמשון. אנחנו צריכים קודם כל ללכת לעזור לפינוקיו למדוד את גובה הגלים. מהר, לפני שהוא יגיע. מהר. היי, מה אתם עושים? תמדדו את גובה הגלים, תמדדו את גובה הגלים, תמדדו אותו, קדימה, יונית, פסי אותם, יונית, פסי אותם, קדימה, קדימה, הצילו, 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 יונית לוי רודפת אחרינו, הצילו, פסי אותם, לפני שהם לא ימדדו, הגלים גבוהים, הגלים גבוהים, הצילו, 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 אני תובע, עם שמשון, תראי, הגלים הגיעו לגובה של 3 מטרים, 3 מטרים, עכשיו הולכים למדוד שקע ברומטרי פינוק, איזה שקע ברומטרי, שקע ברומטרי, אנחנו הולכים למדוד שקע ברומטרי, קדימה, קדימה, הולכים למדוד שקע, קדימה, קדימה, עוד שקע אחד, עוד שקע אחד, אני רוצה לראות את ה-20 סנטימטר שלך, אני אראה לך, אני אראה לך, קודם למדוק את גובה הגלים.